אנחנו מגיעים לעדכון חלקי, מה שנקרא patch. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. דבר ראשון, מה השינויים שיש לנו פה לבצע? כמובן דאטאבייס, קובץ כרגע מבחינתנו, אין שום שינוי שאנחנו צריכים, דל אין שום שינוי. הביזנס לוג'יק, הכנו אותו כבר בצורה כזאת שהוא מוכן לכל השינויים האלה. זאת אומרת, אם שולחים לי כאן מוצר, גם אם הוא מכיל מידע חלקי, עדיין עלולה הזאת רצה עליו ורואה שבחלק מהדברים בכלל יש undefined אז אין שום מידע בפרופרטיז האלה אז היא לא מבצעת את העדכון עצמו. זאת אומרת הפונקציה כבר מוכנה. כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה לגשת לקונטורולר והאמת שהכי קל יהיה לי פשוט לעשות copy-paste ואז לשנות. אז אני עושה copy של כל הראוט הקודם זה יהיה update partial, product, במקום put patch, ונראה לי שכל היתר זה אותו דבר, מפני שזה הראוט שאנחנו רוצים, לפי המוסכמה שלמדנו, יש לנו slash ו-id, פונקציה סינכרונית, הנה המוצר שאנחנו בונים, אנחנו אומרים לו שאנחנו מקבלים את כל המידע שהתקבל מהיוזר או מהקליינט, אבל לא חייב שיהיה את הכל, לדוגמה אם היוזר לא שלח לי סטוק,